קטנה ושקטה כמו כפר, וכל יום כמו אתמול אפור. עיר קטנה וכל מי שבגר קם כל בוקר לומר בונז'ור! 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 שוב האופה מגיע עם הלחם וגם לחמניות למכור. בכל יום אותו דבר, שלום לך. יקרה פה גם מחר, שעמום ימשיך לשרוד. בוקר טוב לך, בל! בוקר טוב אדוני. לאן את הולכת? לספרייה, גמרתי לקרוא ספר נהדר על ג'ק ואפון הפלא, ואני... יפה! מרי! הבגט! הזדרזי! עוד לא ראיתי נערה כמוה, כל מוזרה ישמור מהר. לא יוצאת עם בחורים, מתעניינת בספרים, וראשה בעננים, כן זו עיוור. בונז'ור! שלום, הכל בסדר! בונז'ור, גם לך? איך הילדים? עוד 6 ביצים. זה קצת ביוקר. אני